חבר'ה, השעה 3 בלילה. בן פרבן. יאללה חבר'ה, יאללה, ברכם למעלה, יופי. השכנים בחוץ, 3 בלילה חבר'ה. פפרצי, קבוצת ישראל. בדיק, מעל בפנים, אתה לא תפתח. צלם אותי. יאללה. יאללה. חבר'ה, 3 בלילה, ארמניה, מאפיונרים, בלגנים, נראה לי זהו, המאחרון שלי. שחקן כדורגל, קונה סיגריות. עשן סיקה בסמבנת סיקה, מה? תכניס אותי לב, תכניס אותי חם אחי, אני אזנק אותם. והנה השוער שלנו מזנק, שעה 3 בלילה. יופי. I want to something hard. Mano, do you want to smoke? Oh, sorry, I only drink. Okay. What's your name? Levonti. Okay, coach. So my friend, the all players is here. Where? Yes. הוא צוחק, זה עומד למות עכשיו. הנה, בואו. בוא נקטוטים. לא להתווכח, חבר'ה, לא להתווכח. זה אני לוקח, חייבים. זה יפה. זה יפה, אחי, זה ספורטאי, אחי, זה ויטמין C. זה אותם פחמימות, אחי, פחמימות. הוא מת לצחוק, שיצחק בו. הוא אמר שעשו צלב? הוא על הזין שלי. כן, כל סוג קולט שיגר. תראו, מה לא תראו? מה? לא, בוא נביא משהו. מנגסתם. שחקן כדורגל, קונה סיגריות, בושה וחרפה. Mano, do you want to smoke? I will smoke always. Weed? No weed, brown. You want to smoke too? No. שעשינו איתה. יש לך אש? לא, אתה יכול לבדוק. זו התמונה הראשית, כאילו, שחקן כדורגל בישראל מעשן סיגריה. מנו, מה אתה אומר לקראת המשחק? אנחנו נרקומנים, אנחנו שתיינים. אבל גביע יהיה? אם לא נשתה לפני המשחק אולי, זה יכול להיות כאילו. אז אתה לא בטוח בעצמך. לא, כי אני אוהב, I want to smoke and I have to drink. הבנו שאתה אוהב להתמסטל, אבל גביע יהיה? No, I don't believe. אז לא, פה לא שיחקת אותה, מן. פה אתה מאכזב אותנו. תביא לי אש שאני מזיין אותך, יש לי ניקוטין. זה התקפה? אתה בתור עוזר מאמן. אני עוזר מאמן, עכשיו אתה מפסיק לאשר, אנחנו עושים אימון קל ב3 בלילה. הוא יצא? ואז אנחנו הולכים לישון. תן לי אש, נו. תן לי אש, לב. אלי, לא הייתי. ביי. Yes, Paul. I'm the best goalkeeper in the world. Seriously, do you want to snow? You know to snow? Oh no. Hola, paparazzi. This is my fat. יאללה חבר'ה, אימון קל, יאללה. יאללה, אימון קל. 3 בלילה, מסו פיה מאמן. מסו פיה מרוצה. איפה? תגיד, ברכיים לחזה. יאללה, ברכיים לחזה חבר'ה, יאללה. 1, 2, יאללה. יאללה, עוד, יותר חזק, יאללה.
יאללה, בדי, אתה לא תפתח. יאללה, יופי, יופי. יאללה, יופי. יאללה, חבר'ה, זהו, הביתה, לנוח לקראת האימונים, יאללה, הביתה. יאללה, הביתה, חבר'ה. יאללה, הביתה. כשתנה ערבבתכם מעל. מה? מה אנחנו הולכים? ואנחנו מביאים? כולם יפחדו.